עכשיו בואו נראה קצת את הביצועים של ה-ND פילטר. כרגע זה ND ניטרלי לגמרי, זאת אומרת בלי פילטר על המצלמה. אנחנו בצמצם 1.4 איזו 800. בואו נוסיף 2 סטופים, 4 סטופים, 6 סטופים, 8 סטופים ו-10 סטופים. עכשיו המצלמה קצת מאבדת פוקוס, בואו נשים אותה על המנורה, אולי זה יעזור. כן, המצלמה קצת איבדה פוקוס בגלל שזה חשוך. עכשיו חשוב להבין, זה חשוך לפני החיישן, כן? מאוד הגיוני שהמצלמה תאבד פוקוס בגלל שפשוט לא נכנס אור, לא עובר אור דרך העדשה לחיישן. נעביר את הרגע לפוקוס ידני, נעשה את הבדיקה הזאת מחדש. אז אנחנו מוסיפים 6 סטופים, 8 סטופים. הנה, והוא כותב לנו שהפוקוס לא יכול לעבוד בגלל ה-ND. זה 10 סטופים. שימו לב למנורה פה הקיצונית, איך אפשר כמעט לראות אותה. וחזרנו חזרה, הכל שרוף, מה שהיה שחור פתאום נהיה לבן. נוסיף עוד פילטר אחד בשביל להגיע למה שזה. כמובן שאפשר לשים וייבפורם כדי לראות בדיוק איך העסק הזה עובד. בואו נשים וייבפורם וזברה, נראה שוב את ה-ND פילטר. אז נתחיל. זה ב-ND 0, ND 2, ND 4, 6, 8 ו-10. ונחזור חזרה.